אוקיי. אנחנו מחברים, אנחנו משתמשים עם ספק, עם הספק מעבדתי, מחובר לדמוי סוללה, ובסופו של דבר הגראונד של הכרטיס הוא גם כן מחובר לשאסי ולגראונד של המערכת, כדי לוודא לפני כל חיבור שיש באמת חיבור בין הגראונדים. אוקיי. עכשיו, זה בסופו של דבר, זה יכול לשבת בצד אחד בגראונד, והצד השני בפלוס זה קופסת של פריקה. הקבל. אוקיי. בגראונד, וזה איפה יהיה? בפלוס של הקבל. בפלוס של הקבל, אז יש לנו איזשהו כזה דבר, שאפשר אולי לחזק, לעשות משהו יותר רובוסטי, שזה מתחבר לפלוס של ה-DVM. אוקיי. המינוס של ה-DVM יושב על המינוס על הגראונד של המערכת, וזה הפלוס. ואז אנחנו מחברים. למה לעשות איזה דבר כזה? כדי למדוד ישר ולפרוק? בדיוק, כדי למדוד במקביל לפרוק. ותמיד מחובר, נגיד, אני חיברתי DVM עם ספק עם 220 גדול, כדי שיהיה נוח ולא מתקבל לי באמצע, ותמיד יש לי מעקב על המתח שיש לי פה. כי לא נעים, אתה יכול לגעת, אתה חוטף זץ, כאילו, אנחנו עושים את זה כדי לא לחשמל, נכון? אין לך התחשמלות, אבל יש לך זץ כזה לא נעים שיכול לקרות. עכשיו, החיבור, אז אנחנו נראה דרך הסכמטיקס, אבל החיבור הוא מתבצע פה. זה הפלוס? זה הפלוס, וזה הפלוס של הקבל. איזה רגל זאת? אנחנו נוודא, אני לא יודע מה הסימון שלו. זה אותיות? אנחנו נוודא, יכול להיות שזה גם פה, אנחנו נוודא מול הסרטוט. כן, לא? אנחנו נוודא מול הסרטוט. נוודא מול הסרטוט לאיזה פין זה מתחבר. יכול להיות פה, אני לא זוכר בדיוק, אבל אנחנו נוודא מול... עבדתי עם מחציים כאלו כדי להחזיק את הכרטיס, שיהיה נוח לך לעבוד. אתה מתכוון לעבודה בכלל? לדבר, כן. לא קשור לפריקה, כן. נכון, לעבודה בכלל נוח שיהיה לך גישה בשני הצדדים. אוקיי. לא כל הרכיבים ארוכה יותר, אפשר אפילו... במקום כאילו מנתקים את הרתמה הזאת. מהצד של המערכת. אנחנו בעצם מפרידים את הספק. סבבה. מפרידים את הספק ובאים ומתלבשים. זה פה עמית. שמים ספק שהוא היה נבדק. אוקיי. נכון. צריך לשים לב על השן הזאתי ולבדוק איפה היא בעצם נמצאת במערכת. זה בצורה כזאתי, בצד ימין. לחבר נכון את שתי המחברים, שלא יהיה פה. נכון. למעשה הרתמה בעמית פה מתחברת לכרטיס פה. אז זה מצב... יש פה מחבר אחד בכל כרטיס הזה? סבבה. כאילו וזה, אבל רק את הפלוס שלו. הספק של עמית תיקון, סבבה. זה מחובר ל-DVM תמיד כדי לקבל בקרה על הקבל בעצם. לדעת מה קורה בצד של הקבל. עכשיו. למה? לפעמים הוא ניתן ואתה לא יודע? אתה לוחץ ניסויים, אתה לא יודע, כן, הוא לא נפרק לבד, הוא לא יתפרק לבד. יש לו מנגנון של לבד עם טיים-אאוט כזה, אבל אם אתה לוחץ והוא ניתן, הוא לא יתפרק מיד, הוא ייקח לו 5-6 שניות לפני. כן, אז אני אביא, כן, לא באמרת, אני אקח מחברת, לא? מה שאתה רוצה. אקח מחברת ואני ארשום. בדיקות מקדימות, שלב הבדיקות עכשיו, נכון? עובדים. אוקיי, הלאה. סבבה. אוקיי, אז יש פה 8 וולט בערך. נגיע בדיוק לכניסה של הכרטיס ספק. יש פה פילטור. אחרי הפילטור הזה, המתח בעצם עצור כאן. מה זה פילטור? הפילטור הוא פה. כן, נכון, זה הפילטר. אחרי זה המעבר, זה בסופו של דבר מה שמעביר את המתח שיושב בכניסה לכרטיס, אל המערכת טעינה וגם רכיבים. זה גם מספק מתח לרכיבים אחרים. עכשיו, כדי לאפשר למתח הזה לעבור, אנחנו צריכים ללחוץ על הכפתור, בדיוק. הכפתור זה הכפתור האחרון פה, זה הכפתור הזה. זה הכפתור הזה, נכון. אז יש לו שני שלבים בלחיצה הזאת, יש לנו שני שלבים. שלב ראשון, שבלחיצת הכפתור, הכפתור מגיע פה, הלחיצה מגיעה פה בסופו של דבר. אוקיי. זה הלחיצה עצמה. כן, power on. נכון. אז ברגע שאנחנו לוחצים פעם ראשונה, אז יש את המנגנון הזה נכנס לפעולה ומאפשר את המתח להגיע ל-high speed switch שמעביר בעצם את המתח
מהספק הראשי אל מערכת טעינת הקבל בסופו של דבר. זה מגיע מערכת טעינת הקבל. אבל זה גם, המתח הזה הוא לא רק הולך לקבל, הוא מייצר מתחים אחרים, מספק מתח לרכיבים אחרים גם כן. אז מה זה אומר? שאם נגיד יש לך כרטיס מגיע, אתה מחבר רק את המתח, אתה מתחיל לבדוק, נגיד סתם 12 וולט, אתה לא תראי 12 וולט, אתה תראה 0 וולט. אז אתה תחשוב בשלב ראשון שאולי יש תקלה, ה-12 וולט לא מגיע. אבל צריך להבין שה-12 וולט מיוצר על ידי הלחיצה הראשונה שמאפשרת את המתח של 7 וולט. ואנחנו נעבור על כל חלק מהמתחים, כל אזור, איך בעצם הוא נוצר והוא פוקד ועל מה הוא עובד. בדרך כלל, לא קראו לי תקלות על האזור הזה. לא קראו לי תקלות על האזור הזה בכל הכרטיסים שראיתי. קראו לי תקלות לפעמים של ה-U24, הוא נסחף פשוט, והוא תמיד משאיר את המתח לעבור, או שהוא אף פעם עובד. אז זה אפשר, בסופו של דבר, ברגע שאתה לוחץ ואתה לא רואה את המתח בצד הזה יוצא, כאילו בצד, בוא נגיד על הקבל, C49, אם אתה לא רואה מתח כזה ברגע לחיצה ראשונה, אתה מבין שיש פה משהו שעוצר את המתח לעבור, שמפריע למתח לעבור. ההערות האלו שכתובים פה בעיפרון, אז זה המתח במצב, ברגע שאתה לוחץ, זה המתחים שאמורים להיות בכרטיס תקין. ברגע שאתה לוחץ איפה? על הכפתור סטארט. על הכפתור סטארט, בפעם הראשונה. אוקיי. אז שלב ראשון כדי לזהות את ה-U24 תקול, אז אפשר, בלחיצה ראשונה, אנחנו אמורים לראות פה את המתח, איזשהו מתח 8 וולט, 9 וולט, מתח של המערכת הסטנדרטית. עכשיו, עדיין אנחנו לא, המתח הזה הוא עדיין צריך לעבור עוד איזושהי מערכת כדי לטעון את הקבל. זאת אומרת שיש לנו רמה אחת. רמה השנייה זה שהמתח, יש לנו פה בסך הכל מתח של 350 וולט שנוצר. 350 וולט נוצר על ידי 12.5 וולט. ה-12.5 וולט הוא מעביר, הוא מועבר דרך מערכת שנאי, ואז ועם תיגול PWM פה מאוד מאוד גבוה, בקצב מאוד גבוה. 12 וולט נוצר כתוצאה ממה? אז אנחנו נעבור מיד. ואז מה-12 וולט עם התיגול של U29, שזה גם כן רכיב שנסחף די הרבה, ויש לנו שני כרטיסים שמחכים להזמנה של הרכיב הזה. U6 יכול להיות גם, אבל נדיר, פעם אחת רק קרה לי. ואז מה-12.5 וולט, על ידי PWM והשנאי, עובר ל-350 וולט לטעינת הקבל. איך נוצר 12.5 וולט? דרך המערכת הזאת. רגע, אני אעצור פה, שנייה.